Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Yep, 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 yep. Gotta get that. Gotta get that. ב-27 לחודש, שזה בעצם היום, מתחיל כאן סימפוזיון פיסול במסגרת חגיגות ה-30 לעיר מעלה אדומים. מה שאנחנו רואים כאן מאחורינו, או שתכף תראו, זה 5 או 6 פסלים שבעצם מתחילים לפסל באבן גולמית. אפשר לראות תהליך ההתקדמות שלהם, המקום פה פתוח לציבור במשך כל הימים, עד ה-15 לאוקטובר. אפשר לראות ההתקדמות בפיסול ואת היצירה הסופית בעצם בימים האחרונים. הסימפוזיון הוא סביב הנושא לאהוב את הבית, שזה קשור לחגיגות 30 השנה למעלה אדומים. כל פסל, יש לנו 5 פסלים, כולם גברים השנה, כל פסל בחר לבטא את הרעיון בדרכו, ואנחנו עוד נראה בהמשך את הרעיונות, גם בביצוע. הסימפוזיון עצמו נערך כשבועיים ימים, עד ה-12 לחודש, לאוקטובר, והוא, אני מקווה, בתנאי חום קצת יותר קרירים ממה שיש לנו היום. במהלכו אנחנו מתחילים את היצירה ומסיימים אותה. העצבות, אנחנו נבצע יועץ אומנותי לעירייה ואני סיור בעיר, ונקבע מיקומים לעצבות, והם יערכו, אני מעריך, בחודש-חודשיים הקרובים אחר כך. כולם פסלים מקצועיים, פסלי אבן קלאסיים. כמו בתקופת הרנסנס, זאת אומרת, הם פוסלים, הם מחסירים ומשאירים את הרעיון שהם ראו בתוך האבן. הרעיון שלי לפסל הוא בעצם זיכרון ישן. הנושא של הסימפוזיון כאן הוא לאהוב את הבית. ובזיכרון הישן שלי, זה בעצם האימהות או שפעם תלו את הכביסה מחוץ לתריס וראו את זה דרך הבניינים, אז אני בעצם נותן את הוויז'ואל של תריס פתוח עם הכביסה התלויה בעצם, וזה יהיה איזשהו נוף, בתריס יהיה חריץ לנוף הפנורמי שיש, שלא חסר כאן, לא חסר כאן נוף יפה. אנחנו בעד לגשר אנשי האומנות, בעד מקום של הוליסטיות או שלמות. זאת אומרת שבכל מקום אנחנו צריכים לפעול, בכל מקום להביא את האומנות, את המודעות שלנו, או ליצור מודעות חדשה. אנחנו ממש לא מתייחסים למיקום הגיאוגרפי. מעבר לזה, הולך להיות כאן בחול המועד סוכות פסטיבל, פסטיבל באגם, שאנחנו פותחים אותו ב-2 לאוקטובר עם הופעה של שלומית אהרון, כאן אספת האגם, הופעה יפהפייה עם הסימפונט רעננה, 25 נגנים, הופעה נהדרת, יום שלישי ב-2 לאוקטובר בשעה 20:30 בערב, ולמחרת, ביום רביעי וביום חמישי, הפנינג משפחות, שזה אומר המון המון סדנאות יצירה של עין יעל וסדנת פיסול בשעבה ומכונות מתנגשות ומתנפחים ומתחם ענק של בנייה בלגו ודוכנים והרבה שמח וכיף, הכל בחינם, מה שנשאר זה רק לבוא.